בוקר טוב חברים יקרים, אני נסריק מזל ים פלטה, אני מקווה שיהיה משהו מעניין היום. נתחיל עם השוגה פן. שוגה פן. הופה, זריקה ראשונה. אנג'יק? אנג'יק? לא. מה זה? שוגה פן. בובה, בובה. יש טרחון. יש טרחון, זריקה ראשונה על השוגה פן. שוגה פן קטלני. מה יש לו? איזה דג יפה על הבוקר. זה מניאק, אני חושב שזה. כמה מניאק? מניאק. אני? אני מניאק, לא יכול להיות. קפצת פול מניאק, איזה קפיצה הבאת. קפיצה של גדול. קפיצה של גדול. חבל שאני לא הייתי. היית רואה איך הייתי קופץ. מה זה חבל? אתה הייתי עכשיו פה. קופץ עליך. מה הבעיה? היום היום תקפוץ. עושים קאמבק. היום נעשה קאמבק. היום גם נחומי קופץ איתנו. פה בדיוק קפצנו, הנה בדיוק פה. איפה שהוא עומד. כן. ביי, נעשה קאמבק. נעשה קאמבק. חבר'ה, תזוזו, אני בא לדוק. טוב, נמאס לי מהז'ירז'וארה. אני הולך לתפוס בורים. אתה גם עושה פיתה? בטח. יאללה, בוא נראה להם, אם יש בכלל. בוא נראה להם איפה הדג משתין. נראה לי זה ים של בורי, יאללה. כן, זה ים פלטה. ים פלטה. יש לך זה לחתוך, כאילו? בוא נראה. מה? מה זה? זה מספריים. מאיפה כדבר כזה? לא, זה קאטר. איפה המספרים? אפשר עם זה, בפנים. השארנו את המספריים באוטו? כן, פה, זה חותך חבי. הנה, חותך. בטח חותך, מה זה? חותך? מאיפה זה? חותך כמו תער זה. בוא'נה, אתה מסודר אתה. אלונה הביאה לי את זה. הזמינה? נכון. זה מעל האקספרס. מי כמוך אתה בצק שם? בעל גבורה. תביא לי אחד פיתה בבקשה. נכון. מי כמוך בעל גבורה. אתם קונים גם בצק ממנה? מה יש לה? יש פה מספריים, של מי זה?
איפה הם? שלי, איפה אתה רואה? מתחת ל... ז'ורה. תראה, פה יש בורי זה פה. אתה מכיר את ג'ורה? שלו בורח, הלו, לא? של מי? שאין עכשיו גלים, הוא לא יברח. מי יברח? חוט. רק שתדעו לכם שכל הדיבור הזה שדיברתם עכשיו, זה הכל מצולם. די. כן. טוב. למה אתה מצלם כפה? לא חשוב, שימו מה, אני מוריד בעריכה, אבל... אני מוריד... תפספס משהו לא חשוב. אני מוריד- תשמעו, מה יהיה? אני מוריד בעריכה את הז'רז'רה הזה. לא יפה שאתה מצלם בלי להודיע. אני מצלם. מה, אתה רציני? בטח, זה לא יפה. זה לא יפה, זה פה. זה לא יפה. דברים אישיים. זה לא יפה, אני אגיד לך... מדברים על שולה, מדברים על... אתה יודע באמת? מי יהיה אשם בכל זה אחרי זה? כל דבר אנחנו לא עושים את זה גם. מי, ששון. רק צוחקים, האנשים עוד יגידו, המפגרים האלה מוצאים. מיכה, מי יהיה אשם בסוף פה? ששון שאולוב. הכי גדול דרביוק. איפה נשים את הטלפון? מה, אני נופל? טוב, אני לוקח את האלף הזה, הולך לבדוק אם יש בורים. נמאס לי מהטרחונים. כן, זה מקום. כן, אני יודע. בוא אחריי, נחומי. שמה אז תפסנו הרס. אנחנו, מיכאל. בואו אחריי, יש לי א', אני אביא את הדגים אלינו, אל תדאג. היי, למישהו נפל פה אגורות. שלי? חצי שקל. איפה הוא? נפל לי מהתיק. זה לא עובד, הלו. אנחנו נראה אם יש בורים, יש לנו ים פלטה. אני התעייפתי מהז'רז'ור. מיכאל ונחומי הגיעו. נזרוק קצת א'. א' זה בעצם לחם. הופה. זרקתי את האלף. יש לי פה מלכודת בשלוף. אנחנו ננסה לתפוס עכשיו בורים. ככה. לאט לאט עד שיפתח באתק. וואו, תראה כמה. אני לא יודע, תעזוב אותי. ככה? אז תעזור, נו, הוא אוכל, מה אתה רוצה? מיכה, הוא אוכל. יהיה חבית המקל הזה. לבורי צריך שהשמש תצא. חלבי. משהו טוב, הופה, איזה דבר, איזה דבר. מיכאל תפס לנו פה את הארס הכי ארסי והארס הכי גבר עם ביצים שיש פה. מיכאל, כל הכבוד. לא חופשי. מיכאל, תראה לי, זה לוקוס. כן. איזה קטן. הבאת אותו מתוך הסלע. שחרר אותו, מסכן. כן, שיגדל. שיגדל ויגדיל. נבוא לראש השנה, שנה הבאה, הוא יהיה גדול. רגע, אל תשחרר, בוא נעשה לו סלואו מושן. ברח? חלק, קליק לי. כן. ארס. אתה מרגיש? כן. מרחוק או שהוא יש אכל? רגע. אתה משמן אותי, תראה הוא שימור. ארס קטן. והחופשי. לא, ברח. איפה אתה? אתה רואה? אני לא רואה כבר. כן, אני רואה אותך. הנה, זרקתי לידך. הנה, נראה לי יש עוד ארס.
בסוף אנחנו נביא אותו. נראה לי פה, זה. דע חופשי. ארס מחזיק מפתחות. כמה שהוא קטן, העקיצה שלו מאוד מאוד כואבת. יאללה, יאללה, כנס. וואו, אתה תגיד, צלם אותנו, צלם וקפוץ. תגיד לי מתי. כנס, כנס. זה משהו תוקף אותנו, זה הם באים. רגע, אני אצלם אותך מהצד. יאללה, קפוץ! צלם אותי, איפה אתה? אתה מצולם. לא, מתחת למים. צילמתי אותך קופץ. לא, שאני צולל. צילמתי אותך שאתה צולל. עכשיו. רגע, נחום! אתה יכול לבוא, תפסות.
המים, אה? מים בן זונה. עמוק פה, אתה יודע. כן, אתה לא עומד. זה כמו בריכה פה. אנחנו הלכת לקראת בפנים. צריך לפתוח לראות או שהוא הלך או שלא יודע מה. תגיד לי אני אקפוץ לבד. לא, לא, לא. עוד לבד לא, זה... לא צחקתי. בורי! וואלה מיכאל! תוציא את הדג. אתה מצולם, יא גנוב. אני זורק את זה. איזה אלוף! תפסת את הדג! קח אותי. יש! וואי וואי, איזה הצלה הוא נתן לו. תראה. תן לו. כנס איתי לתוך המים. שלם אותי, איפה אתה הולך? אבל לא בקפיצה! שחרר אותו! זה טוב לתפוס קוראים לו עכשיו. זה טוב לביטיון. הוא עלה לך לבד עכשיו? כן, בלי פיתה, בלי כלום. עכשיו? עם הכרס. כן. הם רואים משהו מנצץ, הם באים עליו. לא יודע אם זה דג או לכלוך. אבל זה דג.